שלום לכם, אני אמנון שחר, סבא של נעמה לוי, התצפיתנית החטופה. לא ילד, למדתי משהו בחיים. למדתי לקום ולנסות מחדש גם כשהיה נראה שאין שום דרך בעולם. למדתי שגם כשזה נדמה שכן, זה לא סוף העולם. למדתי שמילה טובה או חיבוק ממישהו יכולים לעשות לך את היום. למדתי לשמור על אופטימיות. למדתי שיש לי עוד כל כך הרבה מה ללמוד. כל משפטי הלמדתי האלה אינם שלי, אלה מילותיה של נעמה לוי, נכדתי, אותם כתבה בעלון הסיום של המכינה הקדם צבאית שבועות ספורים לפני 7 באוקטובר. נעמה היא התצפיתנית החטופה מנחל עוז, זו שנראתה רק שלשום בתמונה שפורסמה מהשבי כשעיניה עצומות ואחת מהן כחולה. זו שנגררת בשערותיה מהחלק האחורי של הג'יפ לכל מצהלותיהם של עזתים משולבים. זאת שאומרת לחוטפיה בפנים מדממות שיש לה חברים בפלסטין, ויש לה, כי היא חברה בארגון Hands of Peace המחבר בין צעירים ישראלים, פלסטינאים ויהודים בחו"ל. עכשיו דמיינו את נעמה רחוצה, מסורקת, לבושה בבגדים נקיים, ורצה בחיוך מאושר ובבכי של הקלה על זרועותיה של אמא. תראו את זה, תראו את זה, וזה יקרה. זה מה שאנחנו עושים. מדולדלים בין תאומות לפסגות וחוזר חלילה. אני וסבתא חנה שיושבת פה. בקליפ שיוצג עוד מעט תראו איך אני מדבר איתם כל יום, במיטה, מוקדם בבוקר. ולידיעתכם היא עונה. כולנו שאובים לעיסוק בנושא, ובכל זאת אנחנו מנסים לחיות קצת, לעבוד מעט, לשיר קצת כמו שאתם רואים. אז תודה לכולכם, אתם נותנים לנו כוח רב. נתפלל שהילדה המדהימה שלנו, של כולכם, תשוב אלינו במהרה. אבל עוד 2 מילים לפני שאני יורד. ראשית, תודה לגילה אשכנזי, שלנו, שלכם, על כל הפעילות שלה בערב הזה. במילה האחרונה אני רוצה להגיד לביבי, תסתכל לה בעיניים. תסתכל לה בעיניים. עסקה לפני טיסה.